ערב טוב, ערב טוב. שמי שושנה, אני בזכותי היום להציג את המרצה שלנו הערב, עמית מריהו, שיושב שם, ושהגיע היום בבוקר עם ידידה להיות המרצה שלנו ונדרשת פוליסופים של הסופה של זה. עמית תמיד מביך קצת להציג מישהו כשהוא יושב שם, אז אמרתי לו כבר שהוא יעשה כאילו אני לא פה. לא באמת מקשיב לי, אבל זה בסדר. מושכנית. חינית. עמית עוסק בתלמוד ועושה כעת דוקטורט באוניברסיטה העברית בנושאים קשורים לריבית, אם אני לא טועה. עמית למד גם בגוש עציון ולימד במוסדות רבים, ביניהם דרישה בניו יורק, הדר גם בניו יורק, ב-JTS וגם בישיבת תלפיות בירושלים. אני הכרתי את ידידה ועמית כשהם לימדו ואני למדתי במקום קרוב לליבי בישיבת הדר בניו יורק, שהיא ישיבה שוויונית מיוחדת מאוד. עכשיו כל האנשים שמלמדים במכון הדר הם אנשים מרתקים ומקסימים, אבל מה שזכור לי במיוחד מעמית זה חברה שהייתה לי שם בהדר, שתמיד הייתה צוחקת שעמית הוא כאילו התנא המודרני. מה זה אומר? כשהיינו באמת בבית המדרש ומישהו היה מעביר שיעור והיה שואל את עצמו פתאום, המשפט הזה זה מופיע בתוספתא או במשנה? או המילה הזאת, האם משתמשים בה באופן כזה או כזה במשנה? אז תמיד את עמית היו שואלים ותמיד עמית ידע את את התשובה. אז לעמית יש ידע עצום, ואני מוכרחה להגיד לכם שזה מאוד מרגש אותי שידידה ועמית הגיעו לציריך ללמד אותנו, משני סיבות. סיבה ראשונה היא שבזכותכם זאת הפעם הראשונה שיום עיון ומדרשת בוליסופן מזמינים מרצים ביחד, זה מאוד משמח, ואני רוצה להודות לצוות מדרשת שנתנו לנו את ההזדמנות הזאת, ולמשפחת שכטר שמארחים את ידידה ועמית ואת הבן שלהם בנג'י. ואני גם רוצה להזמין אתכם בחום להגיע ביום ראשון ליום העיון. אני פיזרתי תוכניות פה ושם, תוכלו לשמוע את ידידה ועמית עוד פעם על נושאים אחרים, או כל מיני מרצים אחרים שידברו על נושאים קשורים לאהבה. מי לא רוצה לבוא ליום ולדבר רק על אהבה? אז תבואו ביום ראשון. הסיבה השנייה, שזה מאוד מרגש אותי שידידה ועמית הגיעו, זה שהם באמת מלמדים יוצאים מן הכלל, שהם תמיד אהובים על כל התלמידים שלהם. וכשלומדים עם עמית שיעור על נושא X, אז באמת לא לומדים רק על נושא X, אלא לומדים על כל ההקשר וכל ההיסטוריה ועל עולם התלמוד ועל העולם הזה ועל השפה ועל הדקדוק. אז זה תמיד מרתק ללמוד עם עמית, אז אני אפסיק לדבר פה כי פחות מרתק לשמוע אותי, ואני אתן לעמית את הבמה. טוב. ערב טוב, קוראים לי עמית גבריהו, שושי אמרה עליי כל מיני דברים שהם חלקם נכונים ואני יכולים לשפוט לבד. אני רוצה היום ללמוד איתכם קטעים מפורסמים. שני קטעים מפורסמים, מפורסמים לא כי אנשים אוהבים להגיד, זה הרמב״ם המפורסם, אלא מפורסמים באמת כי הם מהגדה של פסח. ואני עושה את זה לא בגלל שאני רוצה להבהיל אתכם שפסח עוד מעט, פסח לא עוד מעט, פסח עוד הרבה הרבה זמן, אלא בגלל שהם מדרש על פרשת השבוע שלנו. ואני, שני הקטעים האלה קרובים מאוד לליבי בגלל שהם מדרשים מסובכים קצת, מתוחכמים קצת, על קטעים מתוך פרשת השבוע שלנו, פרשת יתרו, והם בעצם, אם קוראים אותם כמו שצריך, את שני הקטעים המפורסמים האלה שכולם מכירים, ושכנראה אם הייתי תופס אתכם באמצע הלילה ומבקש שתגידו לי אותם, אז גם מי שלא היה זוכר אותם בעל פה היה יודע שהם שם, היה מכיר אותם, קטעים באמת מפורסמים מהאגדה של פסח, עוד מעט נראה איזה. הם בעצם דרכים לקרוא את התורה בצורה מתוחכמת, בצורה מעניינת. עכשיו, מה אני מתכוון כשאני אומר לקרוא את התורה בצורה מתוחכמת ובצורה מעניינת? הדרך שאנחנו אוהבים לקרוא את כתבי הקודש שלנו, דרך שאנחנו הורגלנו שהיא הדרך הנכונה לקרוא את כתבי הקודש שלנו,
היא הדרך הפירוש הפשוט. רש"י אומר, אני לא באתי אלא לפרש פשוטו של מקרא. הנכד של רש"י, רשב"ם, אמר, סבא שלי לא ידע לפרש פשוטו של מקרא, אני אפרש לכם פשוטו של מקרא, אני אעשה את זה יותר טוב, או אחרת בעצם, אני אעשה את זה אחרת מסבא שלי. אנחנו רוצים פירוש ישר. פשוט זה ישר. יש עקום, שזה מסובך ומפותל, ויש פשוט. השאלה היא, מה פשוט? איך קוראים את התורה באופן פשוט? וכדי לענות על השאלה הזאת, זאת שאלה לא קלה. כי השאלה שצריך לענות עליה כדי לקרוא ספר באופן פשוט, זה מה זה הספר הזה? על מה אני מסתכל? כולנו פה בחדר, אני חושב, רובנו זוכרים שהיה פעם דבר כזה שנקרא ספר טלפונים. כל הטלפונים, בסדר א' ב', איך קוראים את ספר הטלפונים באופן פשוט? אז אם אני אקרא את ספר הטלפונים מ-א' ועד ת', נכון? אז זה חסר משמעות. זה לא עוזר לי. אני לא יכול למצוא ככה שום דבר. אני צריך לדעת, יש לי מפתח. לא כתוב בתחילת הספר, אבל אני יודע שכל מי שישתמש בספר טלפון יודע, הידע הזה ילך לאיבוד איתנו, אנחנו נמות והוא ייעלם, שספר הטלפון מסודר בסדר האלף-בית, ואנחנו, אם אנחנו רוצים להשתמש בספר הטלפון באופן הנכון, אז צריך לפתוח באות הנכונה ולחפש את השם של האדם שאנחנו רוצים להתקשר אליו, ואז ליד זה יש מספר טלפון. אלה החוקים של קריאה בספר הטלפונים. בלי לדעת את חוקים האלה, בלי להבין את החוקים האלה, ספר הטלפונים הוא חסר ערך. אפשר לשים אותו ליד הדלת או על הרימה של ניירות, והוא יעזור להם לא לעוף ברוח, אבל הוא חסר ערך. ואז השאלה שמטרידה לא רק אותנו, היא מטרידה את כל מי שניסה לקרוא את התורה מהרגע שהייתה תורה. תחליטו לבד מתי זה היה, אבל מהרגע שהייתה תורה, תורה כמו שאנחנו מכירים אותה, כמו שיש פה, בספר אחד, ספר התורה, שזה ביטוי שנמצא כבר בספר דברים, נמצא שוב בספר עזרא, חוקרים ופרשנים חולקים מה זה בדיוק הספר הזה, אבל בספר עזרא, נניח, בתחילת תקופת בית שני, ברור כבר לגמרי שספר התורה הוא הספר שלנו, פחות או יותר, שמתחיל בבראשית ונגמר ב"וזאת הברכה". זה ספר התורה, ואותו קוראים, ומה זה? מה החוקים? איך צריך לקרוא אותו? רעיונות, איך קוראים, איך צריך לקרוא את התורה? מה הז'אנר? מה כתוב? קוראים מההתחלה, ומה כתוב? אז רגע, זה ההיסטוריה הזה. זה, אני צריך לעשות מה שכתוב שם, זה גם תורה או שזה לא תורה? כתוב שאברהם מל את יצחק בנו. אז את זה אני צריך לעשות? אני לא יכול לימור, או נניח, אם אברהם נותן למלאכים חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה. אז זה פחות תורה מאיפה שכתוב לא תבשל גדי בחלב אמו? זה אותו דבר? אבל אנחנו יודעים שזה לא אותו דבר, כי אברהם אכל צ'יזבורגר ואנחנו לא אוכלים צ'יזבורגר. אז אנחנו כבר רואים שיש לנו גם בראש מפתח, שלפעמים אנחנו אפילו לא אומרים אותו בקול, של מה בתורה הוא תורה, במובן של הוראה, במובן של דבר שחייבים לעשות, ומה בתורה הוא דברים אחרים. סיפורים, הוראות לחיים טובים, ברכות וקללות, כל מיני סוגים. עכשיו, יש עוד כל מיני בעיות שעולות בקריאה בתורה, בגלל שקשה לנו להבין את הז'אנר.
של התורה. למשל, כשכתוב משהו בתורה פעמיים. שלוש פעמים. או שלוש פעמים. כתוב משהו בתורה פעמיים או שלוש, או ארבע. בכוונה אני אומר ארבע. כתוב משהו בתורה כמה פעמים. אז מה זה אומר? איך אני יכול לפרש? חוק שנמצא... אז בשלוש עשרה, אז זאת אחת, אף אחת מהמידות, מהשלוש עשרה מידות שאומרים בבוקר, אף אחת מהן לא נותנת לנו כלים לטפל בבעיה של החזרות בתורה. יש מידה אחרת, אולי מידה מספר 14 או 15, יש מידה אחרת שהייתה ידועה בבית מדרש אחד במאה השלישית בתקופת התנאים. המידה הזאת אומרת שצריך לקרוא את החזרות בתורה ביחד. בא הכתוב ללמד בו, דברים מחוסרים בו. יש פסוק אחד נוסף בתוך חזרה, והוא צריך ללמד, אני צריך לקרוא את כל החזרות ביחד. כתוב א', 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 אני לוקח את כל מקרי א', שם אותם ביחד, והם מדברים על אותו הדבר. אנחנו נראה איך זה עובד עוד רגע, בפעולה. איך עוד אני יכול לטפל בחזרות בתורה? אני יכול להגיד, כל אחד הוא במקרה אחר. יש פה ארבעה מקרים שונים. זה רק נראה לכם דומה, אבל זה ארבעה מקרים שונים. השאלות האלה קשורות לשאלה הגדולה שפתחתי בה, והיא, מה זה? יש פה מסמך, הוא זר לנו, הוא כתוב בשפה שאף אחד לא מדבר היום. הוא מדבר על דברים חדשים וזרים, ואנחנו צריכים להבין, אנחנו, אני לא מתכוון אנחנו שיושבים פה, אני מתכוון אנחנו האנשים במאה השנייה לספירה, או אנחנו האנשים במאה השלישית לפני הספירה. כן? אנחנו היהודים העתיקים, זה הספר הכי קדוש שלנו, זה דבר האלוהים, הוא בא מהר סיני, והוא לא ברור לנו, ואנחנו לא יודעים איך לקרוא אותו. לכן אנחנו צריכים לחשוב, חלק מהעבודה של היהודים העתיקים האלה, זה היה לנסות להבין מהו המפתח. באיזה אופן אפשר לפצח, לפתוח את הקוד של התורה. אנחנו אוהבים להגיד שיש קריאה פשוטה, אבל בעצם כשהולכים לשאלת הז'אנר, מגלים שאין אף קריאה שהיא פשוטה. כי לפני שמתחילים עם מה שברור ומה שפשוט, צריך לענות על כל מיני שאלות. כמו מה היחס בין הסיפורים לבין החוקים. או מה היחס בין כל הפעמים שיש את אותו חוק. או מה קורה כשיש סתירה. זה גם קורה לפעמים בתורה. כשבמקום אחד כתוב, וזבחת פסח לאדוני אלוהיך צאן, ובמקום אחר כתוב, וזבחת פסח לאדוני אלוהיך צאן ובקר. זאת בעיה, יש פה סתירה, צאן ובקר, תחליטו. השאלה של מהי התורה, אז היא בעצם השאלה שאנחנו צריכים לענות עליה לפני שאנחנו יכולים להגיד מה הפירוש הפשוט. כדי להדגים את זה, אני רוצה לקרוא איתכם את אחד הקטעים מהגדה של פסח, זה מקור מספר אחד. אני יכול לבקש מתנדב או מתנדבת לקרוא, בסדר? כולכם קראתם את זה לפחות פעם אחת, אני די בטוח. כנגד ארבע בנים דיברה תורה. אחד חכם, ואחד רשע, ואחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. נמשיך? כן. חכם מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם?
ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח. אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. ואף אתה הקהה את שיניו ואמור לו, בעבור זה אשר עשה השם לי וצאתי למצרים. לי ולא לו. אילו היה שם, לא היה ניגר. תם, מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת אליו, וחוזק יד, הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים. ושאינו יודע לשאול, עד פתח לו, שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי וצאתי ממצרים. טוב, תודה. אז אני רוצה להתחיל מהסוף. שאינו יודע לשאול, עד פתח לו, כלומר שהוא לא צריך לשאול. לשאול, דרך אגב, זה לא לשאול שאלות כמו מה השעה, לשאול זה טקס שהיו עושים בבית המדרש של התנאים במאה השנייה. יש לנו בספרות התנאים תיעוד של איך הטקס הזה היה עובד. הרב היה אומר לתלמידים שלו, אשאל, והתלמידים היו אומרים, למדנו רבנו, ואז הרב היה שואל שאלה בעצמו ועונה עליה. כמו למשל, מפני מה זכה יהודה במלכות? למה יהודה נהיה, כן, איך יצא דוד המלך ליהודה? מפני שהודה בתמר. וזאת שאלה שרבי טרפון שאל באיזה שבת אחרי הצהריים. ככה כתוב בתוספת על מסכת ברכות. אז לשאול זה לא אבא מה השעה או אבא למה השמיים כחולים. כשמבקשים מהבן לשאול בערב פסח, מבקשים מהבן ליטול על עצמו את התפקיד של הרב. והאבא צריך לענות, כן? אז במקום שזה יהיה שאלה רטורית ותשובה של אותו אדם, בערב פסח משנים קצת את חוקי המשחק. ואומרים לילד, אתה תהיה הרב, תשחק את הרב בשאלה, ואבא שלך יענה לך על השאלה ששאלת. זה חשוב, אנחנו נראה למה זה חשוב עוד רגע. אבל שאינו יודע לשאול, זה לא ילד שהוא כל כך קטן וכל כך טיפה שאינו יודע לשאול. זה אומר שהוא ילד לא מלומד. כלומר, ילד. ואת פתח לו, כלומר, יש מצווה לספר ביציאת מצרים גם לילד שלא יודע לשחק לפי הכללים של בית המדרש הרבני. מה זה והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים? איפה זה נמצא? זה נמצא בשמות פרק י"ג, במקום מספר 4, זה מובלט. זאת פרשה שעוסקת בפדיון הבכורות, היא נמצאת בתוך התפילין שלנו. שבעת ימים תאכל מצות היא מסיימת, וביום השביעי חג לאדוני, מצות יאכל את שבעת הימים, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור בכל גבוליך, והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. רק מה, יש לי בעיה. זה אותו פסוק שמשתמשים בו על הבן הרשע. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? וכולי וכולי וכולי, מה צריך להגיד לרשע? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. והאגדה אומרת, היא מוסיפה, לי ולא לו. אנחנו נגיע לזה עוד רגע. אז יש פה כפילות בתוך הברייתא או בתוך הקטע הזה על ארבעת הבנים. יש כפילות. אותו הפסוק הוא גם על הבן שאינו יודע לשאול וגם על הבן הרשע. זאת בעיה. זה לא יכול להיות על אותם שני בנים, על שני בנים שונים. נכון? אמרנו שיש ארבעה בנים שונים, אבל פתאום אנחנו מגלים
שאותו הפסוק הוא גם הבן הרשע וגם הבן שאינו יודע לשאול. טוב, זה נהיה יותר מוזר. החכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם? לחכם אנחנו נותנים תשובה, תשובה נחמדה, תשובה לא מתחכמת, אנחנו מלמדים אותו גם חוקים, גם עדות, גם משפטים, כי הלכות הפסח. ורשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת? לכם. לכם. מה ההבדל בין אתכם ולכם? הרשע מוציא את עצמו מן הכלל. הרשע כפר בעיקר. עכשיו אבא שלו הולך לתת לו תשובה לא נחמדה. ועבור זה עשה השם לי, לי ולא לך. אבל החכם אומר אלוקינו. חכם אומר אלוקינו, אבל הוא אומר אתכם. עכשיו, האמת, האמת שצריך להגיד. החכם, איפה זה? לא שמתי את זה. חכם גם לא אומר אתכם. חכם לא אומר אתכם, אם תסתכלו במקור מספר 8, רגע, רק תציצו, תראו בשורה השנייה, זאת ה, זה אותו המקור בציטוט בתלמוד הירושלמי, בכתב יד שנמצא בהולנד, כתב יד ליידן, סקליגר 3, אם אתם אי פעם בליידן ואתם רוצים לראות אותו. בן חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו? אותנו. הנה, יפה, פתרנו את הבעיה. אם היה לי לוח, הייתי מראה לכם איך מם סופית מתפרקת, אבל אתם יכולים לדמיין את זה בראש, ולצייר את זה על נייר, נכון? היה כתוב נון וו, ואז נהיה מם. מה כתוב בתנכים שלנו? כתוב אתכם. מה כתוב בספרי התורה שלנו? כתוב אתכם. בתרגום השבעים, שהוא התרגום היווני של התורה, שהוא עתיק מאוד, הוא נעשה במאה השלישית לפני הספירה, כתוב אותנו. והשאלה של הבן החכם, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אותנו, כתובה ככה בכל כתבי היד של ההגדה של פסח, או כמעט כולם. יש אחד, הבאתי לכם אחד שלו, שכתוב אתכם. אם תסתכלו בעמוד האחרון. חכם מה הוא בשורה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, בשורה התשיעית. מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם ולא אותנו. אבל זה חייב להיות אותנו בכתבי היד הטובים של הירושלמי, של המחיתא, בהרבה קטעים של ההגדה כתוב אותנו. מה קרה? איך זה נהיה אתכם? ישב חכם, מדפיס, או אפילו סופר, אמר, רגע, אני יודע תנ"ך, אני למדתי הרבה תנ"ך, לא כתוב אותנו, כתוב אתכם. כתב אתכם. אבל ההגדה היה לה נוסח אחר, היא הכירה נוסח אחר. החכם שרצה להגיד שזה על הבן החכם, היה חייב שזה יהיה אחר, נכון? כי אחרת אין הבדל בין הבן החכם לבן הרשע. אז כתוב אותנו, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אותנו? אז את הבעיה הזאת פתרנו. את הבעיה של למה החכם והרשע שואלים בעצם את אותה שאלה, הבנו. החכם מדבר בגוף ראשון רבים אותנו, והרשע מדבר בגוף שני רבים. מה העבודה הזאת? לכם. ולכן אבא של החכם עונה לו תשובה יפה, ואבא של הרשע עונה לו תשובה מתחכמת. קאצ'ינה, נכון? קטנו בוקס. יחזקאל אומר, יש משל, משתמשים בו אפילו בעברית בארץ, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. זה הקאצ'ינה. כלומר, זה קצת האשמה גם לאבא, שהוא קצת כנראה פחות חכם מהבן החכם. טוב, אז יש לנו את החכם, אנחנו מבינים את החכם. החכם שואל את אבא שלו, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אותנו? ואז מקבל תשובה כהלכות הפסח. למה הוא מקבל תשובה כהלכות הפסח?
למה הוא לא פשוט עונים לו את הפסוק הבא? כי שלחה בנך מחר לאמור, אני במקור מספר 2. מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם, ככה כתוב בספר דברים, ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה. ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה ובכל ביתו לעינינו. ואותנו הוציא משם. ואם זה נשמע לכם מוכר, זה כי אמרתם את זה בפסח שהיה ממש לא מזמן ויהיה בעוד הרבה הרבה זמן. ויצוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותינו כיום הזה. מה הבן לא מקבל? מה לא עונים לבן? פה בספר דברים. מה הבן שואל ומה הוא לא מקבל? איזה תשובה הוא לא מקבל? אלא אתכם. אבל מה הוא שואל? על הפסח, על המשפטים. הוא לא מקבל חוקים ומשפטים. הוא שואל על חוקים ומשפטים, והוא לא מקבל חוקים ומשפטים. רגע, אבל יצווינו השם בלעשות את כל החוקים האלה. כן, אבל איזה חוקים? שאלו את האבא, מה העדות והחוקים והמשפטים? והאבא אומר, תשמע, היה לנו איזה סיפור. היינו עובדים, עכשיו אנחנו חופשיים, הוציאו אותנו משם, אנחנו צריכים לשמור את כל החוקים. מה אני לא יודע? איזה חוקים? עכשיו, בהקשר של ספר דברים זה הגיוני, כי אני רק בפרק ו' ועוד מעט יהיו לי, מפרק י"ב עד פרק כ"ה, יהיו לי הרבה מאוד חוקים. זה הכל נהדר. אבל בהקשר של הפסח, הבן שואל, שימו לב, ספר דברים משתמש במילה שאל, יש הלכה, הבן שואל מה העדות והחוקים והמשפטים, והוא לא מקבל תשובה, לא על עדות, לא על חוקים ולא על משפטים. מה עושה ההגדה של פסח? משלימה. מאיפה היא משלימה? איך אנחנו יודעים את העדות והחוקים והמשפטים? מהתורה שבעל פה, הלכות הפסח. נכון? אז השאלה של הבן החכם בהגדה עוזרת לנו, עוזרת לחכמים להגיד, שימו לב, יש חור בתורה. התורה לא אומרת הכל. היא לא אומרת את הלכות הפסח. מזל, תדעו שאנחנו בתורה שבעל פה, יש לנו את ההשלמה לחור הזה. אבל אולי צריך להבין קודם את ההיסטורי. לא, עכשיו, קריאה של, כן, קריאת פשט, נכון? קריאת, אם אנחנו מנסים להעמיד את מה האבא חושב. למה האבא בספר דברים לא אומר, נכון, את העדות והחוקים והמשפטים? אז כן, אז אני חושב שהאבא בספר דברים, או המחבר של ספר דברים, או הקדוש ברוך הוא אומר, כן, בדיוק את זה, נכון? כמו עם כל התורה, קודם תדע קצת היסטוריה, תדע מה היה, תדע למה. ואז אני אתן לך חוקים. אבל החכמים לא חושבים ככה. החכמים אומרים, יש לי פה חור. מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם? ובין הנקודותיים של אתכם, לוו של ואמרת, יש את מסכת פסחים, פרק עשירי, והיא יושבת שם, אתם לא רואים אותה, אבל אתם יכולים לשמוע אותה, כי היא תורה שבעל פה. אני חושב שזאת התשובה לבן החכם. ולכן הוא לא סתם בן, הוא בן חכם, אני חושב, במובן שהוא משלנו, הוא מחוג החכמים, כן? הוא מחזל, אם תרצו. He's a rabbi, the rabbinic son. והבן הרשע, איזה בעיה אנחנו מוצאים? איזה בעיה, איזה קושי בתורה הבן הרשע מאתר לנו? ואיך החכמים משתמשים בו? שימו לב, במקום מספר 3, בשמות י"ב, זאת הפרשה של הפסח, את זה אנחנו קוראים ביום הראשון של הפסח. אז יש את מצוות הפסח, ושמרתם את הדבר הזה, כן, לקחת את הדם ולשחוט ולשים על המשקוף, ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם, מקור 3. והיה, כי תבואו אל הארץ אשר ייתן אדוני לכם כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת. והיה כי יאמרו עליכם, ביניכם, מה העבודה הזאת לכם? התורה אומרת בדיוק מה להגיד להם. יש מצווה אפילו. ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני.
אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים. זו תשובה טובה לשאלה, מה העבודה הזאת לכם? אבל לכם זה מוזר. לכם זה באמת מוזר בגלל שבשמות י"ג יש מצוות הגדה, מצוות אמירה אחרת, והגדתה לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אז רגע, אז המצווה היא להגיד לנו, או המצווה היא להגיד לי? זאת השאלה. בפרק י"ב כתוב, זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי ישראל במצרים, ואת בתינו הציל, גוף ראשון רבים. ובשמות פרק י"ג, המצווה היא להגיד, עשה אדוני לי, גוף ראשון יחיד. אז המצווה היא אנחנו, או המצווה היא אני? אז מה הפתרון, איך הבן הרשע עוזר לי? הבן הרשע אומר, אם הבן שלך רשע, ושואל אותך בגוף שני רבים, תענה לו בגוף ראשון יחיד. ואם הבן שלך חכם, תענה לו במשנה, ואיך עונים ברבים? לבן התם. תם, מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים. זה פסוק שלם. זה יפה מאוד, זה פסוק שלם. בשמות פרק י"ג, בפסקה השנייה, מקור 4 בפסקה השנייה, והיה כי שאלך אבינך מחר לאמור מה זאת, ואמרת אליו בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים. זה פשט, במובן של לקרוא פסוק מההתחלה ועד הסוף. זאת השאלה והתשובה של הבן התם. הבן התם שואל את ההתחלה של הפסוק ומקבל את הסוף של הפסוק. נכון? הבן הרשע שואל מפרשה אחת ומקבל תשובה מפרשה אחרת. הבן החכם שואל מהתורה ועונים לו מהמשנה. יש כאן כל מיני טכניקות שונות של מי שואל, מה הוא שואל ואיזה מין תשובה הוא מקבל. והתשובות האלה, כן יש להם תפקיד חינוכי, בוודאי. ויש להם תפקיד פדגוגי, וכל בן, לכולנו יש בתוכנו את כל ארבעת הבנים. ויש את כל השאלות השונות, את כל התשובות השונות, והדרושים השונים על ארבעת הבנים, הכל אמת ונכון, זה באמת נכון. אבל ארבעת הבנים האלה באו לעולם מסיבה אחרת לגמרי. כי יש בתורה שלושה בנים שואלים. ואלה שלושת הפרשיות, מקור 2, 3, 4. יש שלושה בנים ששואלים. כי ישאלך אבינך מחר לאמור מה העדות והחוקים והמשפטים, והיה כי יאמרו עליכם בניכם, זה במקור 3, מה העבודה הזאת לכם, והיה כי ישאלך אבינך מחר לאמור מה זאת, ואז עוד פעם אחת, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, מצוות הגדה בלי שאלה. זה מה שיש בתורה. יש חסרות בתורה. התורה בעצמה מטפלת בצורות שונות בשאלה איך אני, האבא או האמא, עונים לשאלה של הבן או הבת, תגידו, למה אתם עושים את זה? למה אנחנו עושים את זה? והתשובה, התורה נותנת כל מיני תשובות. התורה נותנת יותר מדי תשובות. היא נותנת 4 תשובות. למה? למה היא צריכה לתת 4 תשובות? והתשובה של הדרשן היא, זה ברור, יש 4 תשובות, כי יש 4 בנים שונים. יש 4 בנים שונים. יש בן אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. עכשיו ראינו כבר שהשאינו יודע לשאול הוא קצת יוצא מן הכלל. כי הוא שואל, הוא עונים לו את אותה התשובה של הבן הרשע. קצת לא בסדר, אני לא יודע, אני בא לסדר, אבא שלי אומר לי, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, אז אני מה, אני טיפש או שאני רשע? תחליט, אבא, אני לא יודע. מה שזה אומר זה שהברייתא, המסורת הזאת על 4 בנים, היא בעצם לא מסורת על 4 בנים, היא מסורת על 3 בנים.
ואז יש בן רביעי שבא ממקום אחר, שלא קשור. יש שלוש שאלות ושלוש תשובות, והבן הרביעי קצת לא שייך, כי אין שאלה. אז יש את הבן החכם ששואל מה העדות, יש את הבן הרשע ששואל מה העבודה הזאת לכם, יש תשובה אחת, בלי שאלה, והיא גדתה לבינך ביום ההוא למור, התשובה של הבן שאינו יודע לשאול, נכון? לכן זאת שאלה בלי תשובה. מי מקבל אותה? אתה. הרשע. נכון? בעבור זה עשה שם לי. והמשחק הזה עם לכם ולי, זה מה ש... זה היסוד, זה מה שמניע את הבן הרשע. למה הוא רשע? כי מישהו נותן לו עונש. ואז הבן התם, התשובה שלו, השאלה והתשובה הם תמים לא רק במובן של אני לא יודע, לא למדתי, הם תמים גם במובן של אני קורא את הפסוק מההתחלה ועד הסוף, ותראו, יש לי גם שאלה וגם תשובה, וזה מתאים. אין קשיים, נכון? זה פסוק תם. זה פסוק שקל לקרוא אותו ישר, ולכן נותנים אותו לבן התם. אז רק לסכם, זה אומר שיש לי, במקום הזה, בהגדה, ניסיון לענות על שאלה, והיא למה התורה נותנת תשובות שונות למה הבן ישאל, ולמה הבן שואל כל פעם דברים אחרים. והתשובה היא, אלה לא אותם מקרים. כל שאלה עוסקת במקרה אחר, וכל תשובה עוסקת במקרה אחר. ועכשיו אני הדרשן, אסדר לכם את זה, ואני אראה לכם, אני אעשה לכם סיכום, ואני אגיד לכם, יש בתורה ארבעה בנים ושלושה בנים שונים. בסדר? עד כאן? שאלות. אוקיי. אז מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה שיש פתרון אחר לשאלה הזאת בדיוק, לשאלת ריבוי השאלות של הבן וריבוי התשובות לבן. בתוך התורה יש פתרון אחר לשאלה הזאת, והפתרון הזה גם הוא נמצא אצלנו בתוך ההגדה של פסח. הוא פתרון עוד יותר מפורסם מהפתרון של ארבעת הבנים, רק שלא חשבנו עליו אף פעם בתור פתרון כזה. בסדר? אז מי רוצה לקרוא? מקור מספר 5. אני מצטער שזה מפוצל. זאת השמתי. כתוב פה, כן, מקור 5, זה מהמשנה במסכת פסחים, אבל לא להיבהל, זה בעצם הרוב קצת דומה להגדה של פסח. אף מתנדב? בבקשה. מזו? כן. מזו לחוס שני, לכן הבן שואל, אם אין דעת בבן, אבין כולם לא. כן, אז אני רוצה שתראו רגע, תסתכלו בעבוד הזה עם התמונות, רק תבינו את האין הזה. אז אנחנו מסתכלים על כתב יד קאופמן A50, שהוא פה. מה רואים? הוא נמצא היום בבודפסט כתב היד, אבל בעצם הוא נמצא באינטרנט. יותר משהוא נמצא בבודפשט, הוא נמצא באינטרנט. הוא נמצא באינטרנט בתצלומים ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה. אתם רואים את הדלת, מזגו לו כוס שני, וכן, לא חן, חן, לא יודע אין לי מה להגיד על החן הזה, חן הבן שואל, אם דעת בבן, אביו מלמדו. ואז מישהו אחר, קורא אחר של כתב היד, כתב בצד את המילה, כולם רואים? אין. אם אין דעת בבן, ואז הוא שם כזה, כמו שאנחנו היינו עושים לפני שהיו מחשבים, הוא שם כזה וי בין המילים אם ודעת, כדי להגיד, שים את המילה אין בין אם לדעת. ככה תקרא את המשנה, אני הקורא או מישהו אחר שיבוא אחריי. כתב היד הזה שווה לדבר עליו שנייה, כי הוא באמת חתיכת דבר, הוא ארטיפקט מאוד מעניין. כתב יד של המשנה
לשונאים אומרים, חוקרים אותו כבר קרוב ל-100 שנה, והם אומרים שהוא כתב היד הטוב ביותר של המשנה. ומה שזה אומר שהוא כתב היד הטוב ביותר של המשנה, זה שהוא מוזר, הוא הכי מוזר מבחינת השפה שלו. הוא לא דומה בדקדוק שלו ללשון של המקרא. הלשון של המשנה היא לשון משלה, זה דיאלקט אחר של עברית, יש לה מורפולוגיה משלה, ויש לה פונולוגיה משלה, ויש לה תחביר משלה, והיא שונה. עכשיו, כשהפסיקו לדבר את לשון המשנה, מתישהו, נניח בין המאה הרביעית למאה העשירית, כשהפסיקו לדבר את לשון המשנה, זה הפך להיות, העתקה של המשנה הפכה להיות משהו שעושים אנשים שלמדו תנ"ך. והשפה שהם ידעו, העברית שהם ידעו, הייתה העברית של התנ"ך. ואז התחיל תהליך ארוך ואיטי של האחדה של לשון המשנה ולשון המקרא. והמשנה שאנחנו יכולים לקנות בחנויות ספרים, היא השלב האחרון בתהליך הזה, שנוצר, שהוא לקח המון המון זמן של להפוך את לשון המשנה ליותר ויותר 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 דומה ללשון שאנחנו מכירים מהמקרא. למשל, סתם דוגמה, איך אומרים רבים של משהו בזכר? נכון? יש לי ספר, והרבים הוא ספרים. במם, נכון? מם סופית, יוד מם סופית. בלשון המשנה אוהבים הרבה פעמים להשתמש בנון במקום במם, והם אומרים דברים כמו אדן במקום אדם. הם אומרים דברים כמו סכין במקום סכין. כל מיני מילים. וגם עכשיו התחביר שלהם שונה, זה נשאר שונה. המורפולוגיה, שזה הצורות של המילים, והפונולוגיה, איך הן נשמעות, זה שונה מאוד בלשון המשנה, אבל מי שהעתיק את המשנה לא ידע את זה. ולכן כתב יד קאופמן, A50, שאתם יכולים לחפש אותו בגוגל וללמוד ממנו משנה בבית, הוא חשוב לנו כי ביחד עם עוד כמה כתבי יד, הוא נותן לנו את המצב של המשנה הכי הכי קרוב שרק אפשר למה שהיא הייתה בהתחלה. כי המשנה בהתחלה הייתה בעל פה, היא לא נכתבה, היא לא נכתבה עד המאה השביעית או השמינית, זה הרבה זמן, כבר לא, הדיאלקט אז כבר לא היה חזק. המשנה הזאת נכתבה, הספר הזה, כתב יד קאופמן, נכתב בדרום איטליה, כנראה במאה ה-11, ואנחנו יודעים היום שהוא נכתב בפונט, האותיות שלו הן אותיות של תנ"ך. אנחנו יודעים שבית המלאכה שייצר את הספר הזה ייצר עוד כל מיני ספרים. יש אנשים באיטליה שזה התפקיד שלהם, לחקור ספרים שנכתבו באיטליה בימי הביניים. הם מצאו עוד המון המון קטעים של ספרים מאותו בית המלאכה. בית המלאכה הזה היו שתי צורות כתיבה. צורת כתיבה כזאת לתנ"ך וכתב יד קאופמן, וצורת כתיבה אחרת, אותיות קטנות יותר, מהודרות פחות, לכל שאר הספרים. זאת אומרת שמישהו רוצה לעשות פה עותק מונומנטלי, כן? עותק חשוב מאוד של עוד ספר קדוש כמעט כמו התנ"ך. ולכן הוא כנראה גם דייק, או ניסה לדייק, במילים. ולכן זאת עוד סיבה שאנחנו אומרים שזה כתב היד הטוב ביותר של המשנה. אז אם ככה, סגור סוגריים, אם דעת בבן אביו מלמדו, אתם זוכרים מה שאמרתי על שאל, ששאל זה דבר שעושים חכמים אחד לשני, שזאת פעילות שחכמים עושים אחד לשני? אנחנו תמיד קראנו את המשנה, אם הילד לא יודע לשאול לבד, נכון? אנחנו עושים כל מיני דברים, מצחיקים בליל הסדר, אנחנו מסלקים את הקערה, אנחנו מזיזים, אנחנו רוצים שהילדים ישאלו. אם הם לא יודעים לשאול לבד, אז הנה שיר קטן, תלמדו אותם. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? המשנה, בלי העין, בלי המילה עין, שלא נמצאת בכתבי היד הטובים, היא אומרת הפוך. אם הבן יש בו דעת, אם הוא חכם, אז תלמדו אותו איך לשחק את המשנה.
המשחק של החכמים. איך להתנהג כמו חכם. לילה אחד, תעשו את הבן שלכם שהוא יהיה הרב. עם דעת בבן, אביו מלמדו. כן? זה העין הזה. אז מה אביו מלמדו? חזרנו למשנה. אנחנו בעמוד 2. יפה. כמה שאלות? שלוש שאלות. כתוב, נכון? זה מה שיש במשנה. כתב ביד טוב ביותר כאמור של המשנה. גם ברמב״ם, דרך אגב, ועוד המון כתבי יד של המשנה. מה השאלות? שבכל הלילות אין אנו מתאבלים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי טעמים. כן, אותו אין. זה אותו אין, וזה צריך לקרוא שבכל הלילות אנו מתאבלים פעם אחת. שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים בשר צמי שלוק ומבושל, הלילה הזה כולו צלי. אוקיי, אז מתי אוכלים בשר צלי? כשהיה... אז אנחנו אוהבים להגיד, כשהיה בית המקדש, אכלו בשר צלי. כנראה שגם אחרי המקדש, המנהג היה לאכול בשר צלי. יש עדות בישראל, דרך אגב, שעד היום, תימנים אוכלים בשר צלי. אני מרחובות, אם מישהו מכיר את רחובות ברחובות, יש תימנים, תימנים עוד מהמאה ה-19. הם באו לשם ביחד עם הרוסים של העלייה הראשונה, והם בעשרה בניסן מושכים גדיים, הגדי גר בחצר ארבעה ימים, עד היום, ואוכלים גדי צלוי בלילי פסחים. אז כנראה שהשאלה הזאת היא לא רק לזמן המקדש, המנהג של יהודי רומא, דרך אגב, המשנה אומרת שיהודי רומא היו עושים גדי מקולס, שזה לקחת את כל האיברים של הגדי ולשים אותם על הראש של הגדי, כנראה כדי להבדיל בין הקורבן שעושים אותו שלם, לבין הגדי עם הכובע. שהוא לא קורבן, אבל אוכלים צלי. אז כמה שאלות? שלוש שאלות. ואין מרור. חשוב, תודה שהזכרת. המרור, השאלה, מה חסר פה, נכון? אפשר עכשיו להתחיל להשוות. יש שאלה על מצה, אנחנו מכירים את השאלה על מצה. יש שאלה על בשר, שאנחנו לא שאלנו אותה היום. יש שאלה על טיבול, שאנחנו גם מכירים אותה, למרות שהמילים קצת לא ברורות, גם בהגדות שלנו, אם תסתכלו, בהגדות שלנו כתוב לפעמים, אין אנו חייבים לטבל, כתוב אנו מטבילים, אין אנו מטבילים, כל הגדה היא שונה, אין את השאלה על המרור, נכון, השאלה על המרור חסרה פה במשנה, והשאלה על מסובין, הלילה הזה, כולנו מסובין, השאלה האחרונה, שאלה טובה. אז נתחיל מזה, למה אין את השאלה על מסובין? כי בימי המשנה תמיד אכלו באספה, ככה אוכלים. לא אוכלים בישיבה, עבדים אוכלים בישיבה. מי שבורח ממשהו, מי שבאמצע העבודה אוכל בישיבה, אבל ארוחה ארוחתית, ארוחת ערב שבת נניח, אוכלים על טריקליניום בטריקליניה, כן? על, בטרקלין, זה הטרקלין של פרקי אבות, עדכן עצמך בפרוזדור כדי שתיכנס לטרקלין. בטרקלין יש שלוש מיטות מסודרות בחטא, על כל מיטה שני אנשים, יש משרתים, כך אוכלים בני אדם. לא שואלים שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבין ובין מסובין, כי אנשים מכובדים, אוכלים באספה. השאלה של הסיבה היא לא שאלה. וזה המפתח, מי שאל על זה? זה המפתח. המפתח להבין את המשמעות של שלושת השאלות האלה, היא להבין שאין פה שום דבר שלא נמצא בתורה. כי בתורה לא כתוב להסב. הסיבה היא מנהג מתקופת חז"ל, לא יאכל אדם עד שיסב, אומרת המשנה הזאת דרך בני חורין, ככה אנשים מכובדים אוכלים. אבל בשלושת השאלות האלה במשנה, המקוריות אם נרצה, אין מסובין. איפה השאלה על המרור? השאלה על המרור מתחבט בתוך השאלה על הטיבול. כי בערב פסח זה באמת מוזר, אנחנו מטבלים ירק ברוטב פעמיים. אנחנו קוראים לראשון כרפס, ולשני אנחנו קוראים מרור. אבל בעצם, זה לא סוג הירק
שהיה מוזר, שהיה יוצא דופן, כי ירקות ירוקים הם בדרך כלל מרים, אלא שאוכלים פעמיים, שיש טיבול ראשון וטיבול שני. זה מה שמיוחד במרור. למה צריך? עכשיו, טיבול ראשון אני מבין למה צריך, כי לפני הארוחה אוכלים סלט. זה המנהג שלפני הארוחה אוכלים סלט. מטבלים פעם אחת. הטיבול השני הוא הטיבול המוזר. הוא הטיבול שנשתנה הלילה הזה מכל הלילות, כי התורה אומרת על מצות ומרורים יאכלו. ולכן צריך לטבל תוך כדי אכילת הבשר והלחם, צריך גם לאכול סלט עם הבשר והלחם. לא מספיק לאכול סלט בצד, צריך בתוך השווארמה לשים סלט. זה מה שמיוחד בליל הפסח. בליל הפסח אוכלים מצה עם בשר, עם חסה. הכל ביחד, נכון? כמו שהלל הזקן היה אוכל. על מצות ומרורים יאכלו. בעצם כבר נתתי לכם עכשיו 50% ממה שאני הולך להגיד. על מה שלושת השאלות האלה? הם על שלושת המאכלים של הפסח. רבן גמליאל היה אומר, נכון? במשנה 5. כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. פסח, מצה ומרורים. ואז יש לו פסוקים, לא פסוקים, יש לו הסברים. מה זה כל אחד מהמאכלים האלה? ואני חושב שמה שקורה פה זה ששלושת השאלות על סוגי המאכלים הן מקבלות תשובה בדברי רבן גמליאל. רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, הוא בעצם אומר, אתה צריך להגיד לילדים שלך תשובות על מה משתנה. הם שואלים על הטיבול, ואתה תענה להם על המרורים, הם שואלים אותך על המצה, תענה להם על המצה, הם שואלים אותך על הפסח, אתה תענה להם על הפסח. תסביר להם בכל מאכל ומאכל, למה אוכלים את המאכל הזה? מה מיוחד בו? כן? פסח על שפסח המקום על בתי אבותינו במצרים. מרורים על שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים. מצה על שם שנגלו. כן. אז יש לי סדר. פסח, מצה, מרורים. כן. זה היה לי סדר של השאלות. זה בסדר חייסתי. כן, בסדר הפוך. פרקי אבות אומרים שצריך לענות ראשון ראשון ואחרון אחרון. אנחנו יודעים ממקורות הלניסטיים שהם דווקא אוהבים לענות הפוך. איך זה? שנייה. חבר שלי כתב על זה דוקטורט לא מזמן. הוסטרון פרוטרון הומריקוס. הסגנון ההומרי הוא לענות על האחרון ראשון. אז הוא חושב, החבר שלי, יקיר פז שמו, שראשון ראשון ואחרון אחרון של פרקי אבות זה ניגול, זה ההפך מהוסטרון פרוטרון. אבל כאן אנחנו רואים בדיוק את זה, מרור, מצה, פסח, פסח, מצה ומרור. כן? עכשיו, אז רבן גמליאל הוא תשובה על מה נשתנה. עכשיו, אצלנו באגדות שלנו... מי זה לא מסתדר עם המהלך של המשנה גם? כל המשנה שם, כל הפרק בנוי באופן שמראה לך איך לנהל את הערב. נכון. אז פה אומרים לך, לפי דעתות של הבן אבי מלמדו, כלומר עכשיו כבר יש הנחיות לעשות משהו. נכון. זה כבר, ועדיין אין התשובה, ועכשיו עוד יותר מתחיל בגלל, יש הנחיות איך ללמד ודורשים פה את כל... וזה לא... זה בא לפי הסדר, כלומר עכשיו אחרי השאלות יש את כל הדרשה שלנו שזה כידוע הרבה זמן ואתה אומר אחרי זה יש את המשנה של רבן גמליאל שזה התשובות. כן, זה מה שאני אומר. עכשיו אני אומר גם, תשים לב, דורשים מארמי עובד אבי לא עונה על השאלות. נכון, ארמי עובד אבי, הקטע שאנחנו מקריאים בפסח, ארמי עובד אבי בארץ מצרים הזה בדברים דרך כבר, לא אומר שום דבר, לא על הפסח, לא על המצה ולא על המרור. ולכן, אם כבר אתה רוצה להיכנס למשנה, אני חושב שהמשנה המקורית היא מזגו לכוס שני,
חנה בן שואל, לפי דעתו של בן אביו מלמדו, ודורש. או ודורשים. ככה זה פה. ודורשים מהרמי עובד אבי. הבן שואל, והתשובה היא לדרוש. כן? שאל ודרש זה זוג. למשל, שואלים ודורשים מהלכות הפסח. 30 יום לפני הפסח. כן? זה שני בעלים ביחד, כמו מסע ומתן. כן. יש פה שאלה, אם זה הולך באמת לפי הסדר, איך הילד יודע שמגבילים שני פעמים? נכון. הוא רואה רק פעם אחת? אז איך אנחנו עושים את זה היום? קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד. אז הילד כבר ראה את הטיבול הראשון. אז הוא יודע שזה משהו מוזר קורה פה, והוא אומר, אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת. אבל באמת זה נכון. כדי הילד צריך לדעת, לפי הסדר בהגדה, שהאוכל, נכון, שעוד לא הגיע, הולך להיות שונה. עכשיו, מה שעונים על זה החוקרים, זה שבתקופת התנאים, האוכל הגיע קודם. תקופת התנאים, לא שזה היה על השולחן, שקודם אוכלים. תקופת התנאים עושים קידוש, עושים מוציא, אוכלים. אז, אחרי שאוכלים, הבן שואל, מה קרה פה, מה העניינים? לפני שנתיים יצא ספר שניסה להוכיח שזה לא היה ככה, אבל הקונסנזוס במחקר הוא שזה כן היה ככה. שקודם אוכלים, וזה... אני לא ראיתי עדיין אנשים שעושים את זה ככה, למרות שזה יכול להיות רעיון נחמד לסדר שני, אם אתם מחפשים דרכים קצת לעשות דברים הפוך, אז לעשות סדר תנאי, כן, קודם אוכל. אנחנו מנסים לרטל את הסדר השני כבר, ואתה נותן לנו את... לא, מה פתאום, זה נהדר הסדר השני, אני אוהב את הסדר. לא, ואחרי שאוכלים ושותים כבר אין כוח חמש. תאכל ותשתה, יש חמש אחרי הצהריים, בשבע עדיין יהיה לך כוח. בקיצור, רבן גמליאל אומר שיש שלושה דברים שצריך להגיד בפסח. כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח. תשימו לב. שהפועל אמר, הוא מאוד חשוב בפסח, כי, איפה אנחנו? בשמות פרק י"ב, מקור 3, לקראת הסוף, ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים. מה אומר רבן גמליאל בפסח? פסח, על שפסח המקום על בתי אבותינו במצרים. אז האמר הזה, שרבן גמליאל אומר כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, הוא חושב, זאת ידידה, שרבן גמליאל אומר כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, זה הדרך שלו לקיים את המצווה, ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני. שיש מצוות אמירה, כן, הפסח צריך לא רק לאכול אותו, אלא יש מצווה לומר עליו דברים. מה צריך לומר? שפסח המקום על בתי אבותינו במצרים. טוב, בואו נחבר דברים. דברי רבן גמליאל הם תשובה לשאלות מה נשתנה. נכון? ודברי רבן גמליאל הם קיום, הם ביצוע של ההוראה, ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני. שצריך לומר דברים על קורבן הפסח. ואם ככה, אני רוצה להציע לכם שהשאלה של הבן במשנה והשאלה של הבן בליל הסדר, בהגדה של פסח, כן, אותן השאלות שאנחנו שואלים עד היום, שכל כך חשוב לנו לשאול אותן, נכון? שאם אין ילד, אז בן הזוג שואל, ואם אדם נמצא לבד, אז הוא צריך לשאול את עצמו, צריך לעשות טקס שלם, ושאל לומדנו הבן. מה נשתנה? הלילה הזה, כל הלילות. אני לבד, אני יודע מה נשתנה, בישלתי. השאלה הזאת היא השאלה בתורה. כי ישאלך בנך מחר לאמור מה העדות והחוקים והמשפטים.
כן? כשהבן שואל מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, הוא שואל מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אותנו. והתשובה שהוא מקבל מרבן גמליאל, ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי אבותינו במצרים. אפשר לחפש, התשובות של המצב והתשובה של המרור קצת לא נמצאת. אבל במקום שזה חלש, זה המרור, אני מצטער. אבל במצב, כן, תראו, בשמות פרק י"ג, מקור 4, השם אומר למשה, קדש לי כל בכור, פתק כל רחם. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים. כי בחוזק יד יוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. היום אתם יוצאים בחודש האביב. והיה, כי יביאך אדוני אל ארץ הכנעני, והחיתי, והאמורי, והחיבי, והיבוסי, שנשבע לאבותיך לתת לך, ארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. מהי העבודה הזאת? תשימו לב, זה נורא מעניין. שבעת ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני. רק מצה. יש פה רק חג מצות. יש לי חברים שחוקרים את המקורות האלה, הפרשות האלה בתורה, והם אומרים שיש חג פסח שהוא חג אחד בנפרד, ויש חג מצות שהוא חג אחר. חג הפסח וחג המצות רק בטעות נמצאים אחד ליד השני, אבל הם לא באמת אותו חג. כאן אנחנו רואים יפה, שמות פרק י"ג הוא על המצה. הוא חג על המצה. ומה צריך להגיד כשאוכלים מצה? יש גם מצוות הגדה, כן? ולכן להגדה של פסח קוראים הגדה, לא רק בגלל שהיא האגדה, האגדה, כן? הלא הלכה, אלא האגדה של פסח, אלא גם כי יש מצוות הגדה, והיא גדתה להנחה ביומו ולמאור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. בעבור מה? בעבור המצה. אז יש מצווה, ראינו, מצווה להגיד, לדבר על הפסח ולספר על מה זה הפסח. ויש מצווה שהבן ישאל, היי אבא, מה זה הפסח? יש מצווה לספר לבן על המצב. דווקא ספציפית על המצב. והחכמים שמו לב לזה, אם תראו, זה די מגניב, זה לערב פסח, הבאתי את זה. כן, במקור 6. זה מההגדה, הבאתי את זה מהמחילתא דרבי ישמעאל, שזה מדרש על ספר שמות, אבל זה נמצא בהגדה כמעט מילה במילה. אז המחילתא אומרת ככה, והגדתה לבנך ביום ההוא לאמור. שומע אני, יכול להיות, כן, בהגדות שלנו כתוב יכול, מראש חודש, אולי אני יכול לה, שהיום ההוא יהיה תחילת חודש ניסן. זה אותו אזור, תלמוד לומר, ביום ההוא. כן, או אפילו ההוא, הדרשה היא ההוא. אי ביום ההוא, אם אני צריך להגיד ביום ההוא, שומע אני מבעוד יום, אולי אני יכול בערב, תלמוד לומר, בעבור זה, בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך על השולחן. קשה מאוד. מה הקשר בין המילים בעבור זה לבין מצה ומרור על השולחן? בעבור זה, נכון? אבל בשביל זה אתה צריך לדמיין מישהו שיושב בליל הסדר ומצביע על המצה והמרור ואומר בעבור זה. וזאת דרשה באמת קשה עד שאנחנו מגלים שהמילה עבור משמעותה בארמית ארץ ישראלית לחם. כן, עבור הארץ. עבור הארץ, יפה, עבור הארץ, מצות וקלוי. תודה. זה נמצא גם בעברית מקראית, אבל שזה כנראה המקור, בערבית של ארץ ישראל, עיבורה זה לחם. וכשאומרים ליהודי במאה השנייה בארץ ישראל בעבור זה, הוא שומע בערמית שלו בלחם הזה. ולכן, עכשיו זה מגניב, כי זה מתחבר להקשר של שמות י"ג שכולו עוסק במצה ולא בקורבן. ולכן מצה ומרור ספציפית ולא פסח מצה ומרור. כי שמות י"ג עוסק במצה. אז יש לנו מצוות הגדה על הפסח. ויש לנו מצוות הגדה על המצה. ומה שאנחנו רואים בעצם
זאת תשובה אחרת ללמה יש כל כך הרבה שאלות לבן ולמה יש כל כך הרבה תשובות לבן. זה לא ארבעה בנים, זה בן אחד. יש בן אחד, אבל הוא שואל כמה שאלות. הוא שואל גם שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. הוא שואל גם שבכל הלילות אנו מטבלים פעם אחת. הוא שואל גם שבכל הלילות אנו אוכלים בשר צלי שלוק ומבושל. לילה הזה כולו צלי. ומה התשובות השונות לבן? התשובות השונות לבן הן תשובות על מוצרי מזון אחרים. תשובה אחת, זבח פסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים. זו תשובה אחת, אבל היא לא תשובה למה יש פסח. היא תשובה למה אנחנו אוכלים בשר צלי. תשובה אחרת, על המצה. תשובה שלישית, קצת חלשה, על המרור. עבדים היינו לפרעה במצרים, אם תרצו. כי המרור והמררו את חייהם לא נמצא בהקשר של שאלה תשובה, זה נכון. אבל כנראה שאם הייתי צריך, אם הייתם מצמידים לי אקדח לרקה ואומרים לי, איפה נמצאת השאלה על המרור? שאלה על המרור לדעתי נמצאת בדברים פרק ו. נכון, אמרנו שבדברים פרק ו, רק שנייה, אמרנו שבדברים פרק ו יש שאלה שלא מקבלת תשובה. נכון? כי הוא שואל, מה אני עושה? והתשובה היא, תשמע, פעם היינו עובדים וזה וסבלנו ואלוהים הוציא אותנו משם. אם אומרים שזה המרור, אז זה עובד. מה העדות והחוקים והמשפטים? כלומר, למה אנחנו מטבלים ירקות פעמיים? התשובה היא, המצרים מרירו את חיינו, ולכן אנחנו אוכלים מרור בליל הפסח, זכר למרירות הפסח. כן. אנחנו מדברים על פסח למצרים ופסח לדורות, ושמעתי שבעצם המרור היה שייך רק לפסח מצרים, וכנראה רק יותר מאוחר הכניסו אותו. ולכן... לתוך הטקס של ה... כן, ולכן הלל, נכון, פסח. היה כורך, נכון, פסח, מצה ומרור ביחד, וזה היה חידוש, חידוש של הלל לאכול סנדוויץ', כן? כי אחרת למה צריך? יכול להיות, שאלה מעניינת. וזה גם לא מופיע כנראה בשאלות, בשלושת השאלות. הטיבול, שאלת הטיבול היא על מרור. זה כן, ננסה להבין אם הביאו. לא, אבל אצלנו במריון, כשאנחנו שואלים מה נשתנה, זה לא נמצא, יש את המרור. בצורה מאוד ברורה. אצלנו במה נשתנה יש שאלה פעמיים. אנחנו שואלים פעמיים על המרור, וזה מוזר, זה קשה. במה נשתנה שלנו, למה יש שתי שאלות על המרור? והתשובה היא, השאלה על המרור במשנה לא הייתה ברורה מספיק, אז הוסיפו שאלה על המרור. כן? אבל הטיבול הכפול הוא התעלומה של ליל הפסח. זה באמת הדבר המוזר. אכלתי כבר סלט, למה אתה מביא לי עוד פעם סלט? אני לא רוצה לאכול סלט פעמיים. אם אני אוכל סלט פעמיים, כנראה שיש לזה סיבה. היום יש 18 אצל המרוקאים. מה? היום יש 18 סלט. אבל לפני, לא אוכלים סלטים ומנה עיקרית ביחד. אוכלים קודם סלטים, ואז אוכלים מנה עיקרית. למה יש סלטים ומנה עיקרית? זה באמת מאוד משונה. כן, הטיבול הכפול הוא הדבר שמשונה בשאלה הזאת, וכשזה הולך לאיבוד, כן, כשהקרפס נהיה במקום 18 סלטים, קרפס נהיה סלרי מסכן, קטן, לא יותר מכזית, כי יש בזה בעיה של ספק ברכות, זה מאוד חשוב. יש בעיה של ספק ברכות, אז זה פתאום נהיה קטן ומצומק. זה לא עובד. זה איבד את המשמעות שלו. זה הפסיק להיות מעניין. ואז שאלנו, בכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, הלילה הזה מרור. אני לא יודע מתי זה נוסף, אני חושב, אני זוכר נכון. כן, כבר בהגדה הזאת, מהגליזה הקהירית. קשה לקרוא את זה, אבל יש תעתיק. אתם רואים את הריבוע פה בצד, שקצת יצא מכוער. כבר יש פה שאלה על מרורים. אז זאת שאלה עתיקה. אתה יודע, מימי הביניים המוקדמים, ולא רק מאזורים שלא אכלו בהם חסה, אלא במצרים, איפה שיש, מצרים התחתונה, איפה שיש... הרבה מים והרבה חסה, כן? אז כבר שם, שבכל הלילות אין אנו מטבלים, הלילה הזה מטבלים. שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, הלילה הזה מרורים. שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, הלילה הזה מסובים. כן, שזה
זה המן השתנה שאנחנו מכירים מהבית, והוא כבר פה בימי הביניים יחסית מוקדמים בקהיר. זה קטע של הגדה שנמצא בגניזת קהיר, היום הוא גר בקיימברידג', אבל גם הוא גר באינטרנט. כמעט כל הגניזה הקהירית היום זמינה לכם ולכל מי שרוצה להסתכל עליה, אז זה עוד אחד מהדברים שאפשר לראות שם. הגדה מתי של מימי הביניים, שדומה מאוד לאגדות שלנו ושונה מאוד מהאגדות של המשנה. מה שאומר שזאת כנראה אגדה של קהילת בני בבל ולא של קהילת השמים, בני ארץ ישראל שהייתה בקהיר. כן, רצית לשאול. איך נכנס שאינו יודע לשאול, אם זה ילד אחד? אני חושב ששאינו יודע לשאול בא ממקום אחר. שאינו יודע לשאול הוא תשובה אחרת על השאלה. כן. כתוב, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. טוב, אם יש תשובה בלי שאלה, אז מה זה יכול להיות? זו תשובה למי שלא יודע לשאול. זה א'. תשובה שנייה, בעבור זה עשה השם לי. אנחנו צריכים למצוא איזה מישהו ששואל לכם. לי ולא לא. זאת תשובה שנייה. תשובה שלישית, בעבור זה עשה השם לי, בעבור זה בגלל המצע. בדיוק. זאת תשובה שלישית על השאלה, למה כתוב והגעת לבנך ביום ההוא לאמור. ומה שאנחנו רואים כאן בעצם זה שבהגדה של פסח הכל התכנס. כן? כי הדרשות על הפסוקים האלה היו אהובות והיו חביבות על כולם ורצו לכנס אותם ולספר ביציאת מצרים כל הלילה. ומה שיצא זה שאנחנו קיבלנו בתוך ההגדה שלנו קטלוג של דרכים שונות להתייחס לטקסט של התורה. דרכים שונות לחשוב מה המפתח, כן? לא מה קשה לרש"י ומה התירוץ, שזאת שאלה מאוד חשובה, מה קשה לדרשן ומה התירוץ, אלא בעצם מה נורמלי, מה אני מצפה מהטקסט שייתן לי כשאני מחפש בעיות. מה הז'אנר? מה הסדר? אני צריך לקרוא את הכל כאילו זה בבת אחת, או שאני צריך לקרוא את הכל כאילו כל יחידה עומדת בפני עצמה. אני צריך לנסות לעשות סינתזה, להגיד, ארבעה בנים שואל, סליחה, בן אחד שואל את כל השאלות, זה על זה, זה על זה, זה על זה, זה על זה, או שאני צריך להגיד, לא, יש ארבע שאלות. כנראה שזה ארבעה בנים שונים. עכשיו, כשזה ארבעה בנים שונים, הם לא שואלים על מוצרי מזון ספציפי, הם שואלים בגדול, על כל הפסח. אז גם האופי של הדיון בפרטים הקטנים משתנה. הראיתי לכם, או ניסיתי להראות לכם, במקור ארבע, שזה על מצה, נכון? והגעת לבנך ליום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השני, כי כתוב שם, כי כל ההקשר הוא רק על מצה, וזה חג המצות, וזה שבעת ימים, והחג לאדוני הוא לא ביום הראשון, כמו שהיינו מצפים, כי זה חג הפסח, חג הוא ביום השביעי. מה שאנחנו קוראים לו יום טוב אחרון של פסח, כי זה חג המצות, זה משהו אחר. מי שאומר בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, זה הבן שאינו יודע לשאול. לא מתחשב בכל זה. הוא אומר, זה כל הפסח, זה עבודת הפסח. בסדר, כתוב פה המצה, כתוב פה עבור, זה נחמד. אבל הבן שואל על הכל. כי יש רק בן אחד בכל מקרה. ואין מספיק בנים שישאלו על כל מצרי המצות. זה גם לא חלק מהדרך ששואלים את השאלה. השאלה היא שאלה גדולה. לעומת זאת, כשכל בן זה בן פרטני, אז השאלות הן נעשות הרבה יותר קטנות, והעיון נעשה הרבה יותר מדוקדק במילים, בהקשר. כן? אפילו במילה עבור. כן? עבור זה בגלל זה. ככה זה בעברית מקראית לרוב, וזה בסדר גמור, וככה זה. זאת הקריאה שכל פרשן מקרא אומר. ואז בא החכם, התנאי, במאה השלישית, זאת אומרת, עבור, עבור זה נשמע לי מעניין, עבור זה נשמע לי כמו משהו אחר. זה בטח קשור למצע, זה בטח קשור לבן ששואל על המצע. זה מערכת הקשרים ומערכת קשרים מנטליים וסמנטיים שונה, שמפעילים לפי הנחות היסוד של מה זה הדבר הזה, מה אני קורא. והמחלוקת הזאת
היא בעצם המחלוקת, וזה אני מסיים, היא המחלוקת שבאה לפני השאלה שהסעירה מאוד את פרשני ימי הביניים על פשט בדרש. כי בעצם השאלה היא לא האם אני קורא את התורה בקריאה פשוטה או שאני מעיין בה, אלא מהי מערכת ההלכות שאיתה אני בא לתורה? מה אני חושב שהיא רוצה להגיד לי? ולפי מה שאני חושב שהיא רוצה להגיד לי, את זה אני מחפש. ואם אני חושב שהיא נותנת לי יחידות משמעות קטנות ומנותקות אחת מהשנייה, שכל אחת עוסקת במקרה אחר, שזה אוסף חוקים, אוסף תורות, עוד מעט נתחיל לקרוא, לא עוד מעט, עוד הרבה זמן, נתחיל לקרוא בספר ויקרא, זאת תורת העולה, זאת תורת החטאת, זאת תורת זבח השלמים. אין תורה אחת, יש המון המון תורות. את זה לא אני אמרתי חלילה, את זה אמר רבי עקיבא. כן, בדיון על שתי תורות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, רבי עקיבא אמר, תורות הרבה ניתנו להם, תורת העולה, תורת החטאת, תורת זבח השלמים. אם אני קורא את התורה בתור אוסף קטן של תורות, אז העיון שלי יהיה מונח. אני מחפש את המשמעות, את ההקשר הפנימי של הפרשה. אני רוצה שכל פרשה תהיה מלוכדת, אני רוצה שהיא תעסוק מקרה אחד. אני רוצה שהמילים שלה יתאימו אחד לשני, ואני חושב שאם אני אחפש מספיק טוב, אני אוכל למצוא את כל הפרטים, את כל ההלכות שעוסקות בפרשה הזאת, בתוך הפרשה האחת. לעומת זאת, אם אני חושב שהתורה היא מסמך אחיד, התורה, ספר התורה, אולי עם תורה שבעל פה, שזה מין מסמך כזה בשמיים או בפה, באמת בפה, כלומר, כן, בשרירים של הפה, מסמך נלווה, דרך אחת לחשוב על זה, או שבעצם אם אני מעיין מספיק טוב בתורה, אני יכול למצוא בה הכל, גם דברים שאני חושב שהם תורה שבעל פה, זאת עוד שיטה פרשנית, אבל שזה מסמך אחד אחיד. אז אני לא מחפש למטה. אני מחפש לרוחב. ואני מנסה לזהות קשרים בין הפרשות. ואני מנסה לזהות סתירות בין הפרשות. ואני אומר, רגע, למה הבן שואל ארבע פעמים? כל אחד זה בן אחר. כי התורה חושבת כל פעם על בן אחר. ומה שיפה בהגדה, זה בגלל שזה טקסט, שנאמר, שמתפתח, שאנשים מוסיפים ומוציאים ממנו קטעים. יש קטעים בהגדה שנוספו להגדה רק בימי הביניים המאוחרים יחסית, במאה ה-13. יש קטעים אשכנזיים כאלה, יש קטעים ספרדיים כאלה. מי שאומר את הקטע האשכנזי המפורסם שנוסף להגדה זה הספרדים בכלל היום. אנשים מביאים לתוך ההגדה קטעים שהם אוהבים. ומה שיפה באיך שהאגדה הגיעה לידינו זה שאנחנו מקבלים צד לצד 2.5 גישות שונות למה התורה אומרת או מה היא בכלל. כן? איזה מין מסמך, מה אני מחפש? והתשובות השונות לשאלה למה יש כמה שאלות בתורה בעצם מגלות לי צורות שונות לשאול את השאלה, מה זאת בעצם התורה, ואיך אני קורא אותה, ואיך אני שומע אותה היום, ואת כל זה אפשר לשמוע מתוך ההגדה.